רבותיי, זה חתיכת קאנט ארוסה, שימו לב, פה חתכנו עם הדיסק, בואו נרים פה את הקאנט, הנה זה הקאנט. שימו לב לקאנט. ממש דומה. אתם רואים איזה יופי? הנה פה חתכנו, אישרנו, פה חתכנו, אישרנו. אופה. זה גם תדביק אותו, זה יצא לך קצת. שים לו דבק. דבקה אחרי. תראו איזה יופי, שמנו פה מסקנטפ שזה יחזיק את, את השי שזה לא, שהקאנט לא ייפול, ויש פה התאמה של הקאנט די דומה, לא כמו המקורי, הנה זה המקורי, זה הלא מקורי, אבל חדש, די דומה, די דומה. אפשר להגיע לרמה של 100%, אבל רמה די גבוהה וזה בסדר כמו. יופי, מעולה. Just a minute.